סולחת. כתבה ריקי זקן. אני סולחת על הכל. אני סולחת על אתמול. אני מצטערת אם היה כעס, אם הייתה זו אכזבה. אני סולחת, כי יש בי אהבה. אני שמש של אור ושל חום. אני שמש גדולה של שיר ומחול, כי אני יודעת למחול. והסליחה היא מכל הלב, בלי לשמור, בלי לזכור, סליחה של שיר ושל מזמור. אני סולחת, מטעות לומדת ושוכחת, סליחה אמיתית אני שולחת. סליחה יפה, אסופה ועטופה בנייר צלופן צהוב. סליחה עושה אותנו לאדם יותר טוב. אני שמש של אור ושל חום. אני שמש גדולה של שיר ומחול, כי אני יודעת למחול.